שלום, שמי דבורה זהבי כהן מהמרכז לייעוד שינה. היום אלמד אתכם את אחד הכלים העוצמתיים והפשוטים ביותר שיעזרו לתינוקכם להירדם באופן עצמאי ללא עזרתכם. למעשה מדובר בכלי המלווה את התינוק במעבר בין תלות בהורים לעצמאות, ולכן הוא נקרא חפץ מעבר. חפץ מעבר הוא בעצם יכול להיות גם חיתול בד, גם דובי וגם בובה. תינוקות מתחת לגיל 3 חודשים אני ממליצה לקחת חיתול, לקשור אותו בצורה כזו, קשר באמצע, ולהניח ליד הילד. החיתול עצמו הוא גם נושם, הוא זמין יותר בכל מקום, בכל חנות ובכל בית. הרבה פעמים בבובות ובדובונים יש לנו את העניין של האף שיוצא טיפה החוצה או העיניים. באיזשהו שלב הילד מכניס את כל החלקים האלה לפה וזה הופך להיות לא בטיחותי. חשוב שהתינוק יקשר לחפץ מעבר כלשהו כדי להקל עליו את הפרידה מההורים, אם זה בגן חדש ואם זה במסגרת חדשה, וכמובן גם בלילה. במידה ואתם רואים שהילד לא נקשר לחפץ מעבר כלשהו, עזרו לו בכך. קחו את החפץ מעבר, שימו אותו סמוך אליהם במשך היום כאשר טוב להם והם שמחים וערניים. בזמן השינה הניחו את החפץ מעבר לצידם. לא להעמיס על הילד יותר מדי את החפץ מעבר, רק כמה שעות ביום. תינוקות שיונקים אני ממליצה להם לשפוך מעט חלב על החיתול כדי שהחיתול יספוג מעט מהריח. בנוסף אני ממליצה לקחת את החיתול בד, תניחו אותו על עצמכם, תשנו איתו בלילה ולאחר כיממה תנו לתינוק את החיתול ביד. כמובן שניתן גם להשפריץ מעט בושם על החיתול כדי שהתינוק יכיר את הריח שלכם. הריח מאוד חשוב כדי שהילד יוכל להתרגל לחפץ מעבר ובעצם הוא מזכיר את השהות של האמא לידו. החפץ מעבר הוא בעצם ההקשר שינה שלו למיטה. ילד שרגיל לישון עם חפץ מעבר, כשהוא יהיה עייף הוא יבקש מהוריו את החפץ מעבר וילך לישון לבד במיטתו באופן עצמאי. אז נתראה בסרטון הבא עם טיפים מועילים נוספים. חפשו אותנו בפייסבוק, המרכז לייעוד שינה, ובאתר שלנו. שינה טובה ומתוקה.